כשאפיק מת בדרך לגן, זה היה הלם בסדרות. אבל דם ילד קטן אמור להעיר את כולם, בכל המדינה, לא ככה? מסתבר שלא ממש. התחושה הייתה שלאף אחד לא באמת אכפת. אבל למישהו כן היה אכפת. המוות של אפיק הפיל איזה אסימון אצל פנטזיונר אחד במשרד הביטחון. דני גולד קוראים לו. זה מאוד הרתיח אותי שאין לנו פתרון. אז לא ידעתי בדיוק איך עושים את זה. הייתי משוכנע אבל שבישראל, סטארט-אפ ניישן, ועברתי עד אז המון המון תחומים, כל התחומים האפשריים בטכנולוגיה, הייתי משוכנע שעם הצוותים המתאימים ועם הפוקוס המתאים והבחירה המתאימה של הארכיטקטורה, הטכנולוגיה, אנחנו נוכל לבצע את המשימה. גולד פרסם קול קורא. הוא חיפש האם למישהו יש רעיון שיוכל להציל אותנו מרקטות שנופלות מהשמיים. ערב קיצי שקט, הפך אמש בתוך 10 דקות לליל דמים. 3 מטחי קטיושות בהפסקות קצרות גרמו למותם של 3 אנשים, לפציעתם של 11 ולפגיעות ברכוש. אם חושבים על זה לעומק, הכתובת הייתה על הקיר כבר שנים. כבר משנות ה-60 מחבלים ירו על הצפון מלבנון, קריית שמונה, זוכרים? יתרון של צהל היה אז לכבוש. חשבנו שמאיפה שכובשים אי אפשר לראות. אבל עם השנים הגיעו לישראל רקטות אפילו מרחוק יותר.